כי אם לא אני פה, אם לא האם הקדוש ברוך הוא לא יוציא אותו ממצרים, עד היום אנחנו היינו עבדים לפרעו, מרימים לבנים ובונים ערי מסכנות. בונים לפרעו, זה מה שאנחנו עושים לקלאוש וב. אתם עובדים, עובדים, עובדים. קלאוש וב בינתיים בונה טכנולוגיות, בונה דברים, עושה מלחמה, עושה מה שרוצה, מתקפות סייבר, בדיוק. אג'נדה 2030. מי שלא הבין, שיתעורר. מי שלא הבין שכל הדברים האלו נועדו לשליטה ולקיחת הממון, שעוד שנה כבר לא תוכלו להוציא כסף, עוד שנה הזכויות של עם ישראל כבר לא יהיו הזכויות של עם ישראל. יעברו לאום. בשעת פנדמיק ובשעת מלחמה, צבא האום נכנס לתמונה. מי שלא הבין שיתעורר. כל מה שהיה ביציאת מצרים הולך להיות פה. ויותר קשה פי כמה וכמה. כי היום זה פרסומי. היום זה תודעתי. היום זה משקנתני. היום זה לחץ לקחת הילדים, פקקים, בבוקר, לקנות טיטולים אין כסף לכלל כבוד המקום. אם לקנות מטרנה לילד אין כסף. האישה כבר לא יודעת גם להעניק. אתה רוצה רפואה, אתה צריך לבתי חולים שאומרים לך אתה מחוסן? אם לא, אתה לא מקבל טיפול. אז זה יותר קשה מיציאת מצרים. כי כשהם היו חוזרים מיציאת מצרים, הייתה אישה גם שמכבדת אותם. לא היה סך גירושים כזה גדול. היה להם טוב. לכן הם אמרו, זוכרנו את הרעתיכים, זוכרנו את הכישויים שאכלנו במצרים. פה אין היום אחד אדם אמיתי ששמח ומאושר. אין אחד. כולם עשיר, אני, כולם בדכדוך, כולם לא מבסוטים, האנשים לחוצים היום, אתה פוגש אנשים ברחוב, דיברה איתי איזה אישה, הלכתי לקנות ירקות, אמרה, הבן שלה בן שבע, היא באה להרים עליו יד, אמר לה, אמא, אני מתקשר למשטרה. מה? בן שבע, תקשר למשטרה, אין בעיה, המשטרה תיקח אותי. מי ייתן לך נאכול? הוא אומר לה, אם הוא ייקח אותך, לא תחזרי? אמרת לה, לא, אני אהיה שבוע שם בגללך. מי יביא לי אוכל? אכפת לך מהאוכל שלי, זה איזה דור. זה גרוע, יקחו אותו, לא אותה. כן, זה היה השם מיוחם בכלל. ויש להם כוח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, חבר'ה, סגר אותך. אתה רוצה לצאת לחוץ לארץ, מה אתה צריך? דרכון ביומטרי. אתה צריך להיות ביומטרני. הכל סגור. רציתם לצאת לטוס לתאילנד אחרי הקורונה? הייתם צריכים לקחת חיסון. מה אתם חושבים? יש לי פרייר? מספיק! עד היום שלטתם, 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 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, עליתם ב-48, 49, 19, 20, התחילה האג'נדה, מה אתם חושבים? הכל מתוכנן, הכל מסודר, הכל מנועל, קדוש ברוך הוא מחכה, והמצב הכי חמור, זה שהקדוש ברוך הוא אומר, השמן לב העם הזה, ואוזניו תסתום, ועיניו אשר, וכו' וכו'. תשמין אותם, תן להם מה שהם רוצים, יאללה, שילכו ממני, לא רוצה אותם. וזה המצב הכי חמור. והדיבורים האלה שאנחנו מדברים, בעצם מונעים את הדברים האלה. למה? כי אם אנשים פה יזרקו את התאוות שלהם, ויתחילו עם איזה משהו, אני לא רוצה את זה, תרבות יוון, עבודות זרות, שיתוף, מינות, לדעת שרק אתה שומר, אומר בורא עולם, הנה, יש מישהו שרוצה אותי. 7,000 איש, עם אליהו הנביא. זה מה שצריך, אנחנו צריכים 7, 10, 20 אלף איש. זה מה שצריך. יהיה לנו את זה, קדוש ברוך הוא יחמול עלינו. אבל אין את זה. אין את זה, אין גם את זה היום. אנשים לא חפצים באמת. אתה בא להביא למישהו אמת, איך אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם לתלמיד שלו. וואי וואי, מה אומר הרמב״ם? תראה מה אומר. הלא תראה מה שכתב הרמב״ם לתלמידו באיגרת. ואשר אני רוצה ממך, בני היקר. למען השם ולמעני. אל תעשה את האיש הזה למטרה. כי אין לדבר תועלת.